חיים, אני הייתי בתולה לפני שראיתי אותך. ברור, אם לא שכבתי עם אף אחד לפניך. את חייבת להחמיא לגבר, את חייבת להחמיא לו. חייבים. ככה הם מרגישים גברים. זה הזמן להתוודות. לא צריך הכל, לא צריך. כל פעם שהיה לי סיגריות בתיק, אמרתי לך שזה חברים שלי, זה היה שלי. ואני האמנתי לך, זה חברים שלך. אני לא ידעתי שאת האמנת, חשבתי שאת רצית להאמין. אני האמנתי כי... באמת? כן, כי בדרך כלל עשית מה שאני מבקשת, בדרך כלל, לא? לא. לא. לא, טוב, לא נורא. לא נורא, אנחנו נעביר את מה שעשית בילדות. שקרתי תמיד, אני משקרת כל הזמן, אין לי בעיה. מקסים. לפעמים צריך לשקר בשביל לגרום לאנשים להרגיש טוב. בסדר, אם זה בשביל לגרום לאנשים להרגיש טוב, אני בעד. גם את עושה את זה. את לימדת אותי לשקר, יאללה. די, אל תגזימי עכשיו. אבל כשאת שונאת מישהו שאת במסע נקמה, אימא'לה. את חזקה. אני גם הכי כוסיק בתקופה הזאת. הכי חזקה שיכולה להיות. אני הכי כוסיק גם בתקופה שיש לי כאילו משהו להוכיח. ברור, את רוצה לראות לו שאת הכי כוסיק? נו, אז מה? גם אני. אין כמו נקמה.